שלום לכם. השבת בעזרת השם נקראת פרשת חוקת. בפרשה מסופר שמרים מתה, גם אהרון מת. אבל אנחנו יודעים ששלוש מתנות היו לבני ישראל במדבר. היה להם תמן בזכות משה, ענני הכבוד בזכות אהרון, ובאר המים בזכותה של מרים. כשמרים מתה לא היה להם מים. הם באו והתלוננו, אנחנו רוצים מים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח את המטה, לך ודבר אל הסלע שיוציא מים. מה משה עשה, הוא ואהרון בפועל? לקחו את המטה והיכו בסלע שיוציא להם מים. על כך הם נענשו, יען אשר לא הקדשתם אותי, כן? הורדתם מהנס, לכן לא תיכנסו לארץ ישראל. מה היה בעצם החטא של משה? יש פה שני היבטים. היבט אחד מצידו של הקדוש ברוך הוא, והיבט אחד מצידנו, מצד הפרשנים. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה לארץ. לפני מות אהרון, גם בפרשה, הקדוש ברוך הוא אומר טעם אחר. הוא אומר למשה, כי לא יעבור אהרון אל הארץ, על אשר מריתם את פי למי מריבה. אז אם כן, יש לנו פה שני טעמים. אחד, זה לא האמנתם בי להקדישני, ואחד, מריתם את פי. ואם נסתכל בפרשת האזינו, לפני שמשה נפטר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה לא נכנס לארץ, על אשר מעלתם בי בתוך מריבת קדש במדבר סין. אז אם כן, אני לא מבין. האם הוא לא נכנס בגלל שהם לא האמינו להקדיש את הקדוש ברוך הוא? או האם בגלל שהמרו את פיו מריתם את פי? או האם בגלל שהם מעלו במה שהשם אמר? אז מה נכון? ואם שלושתם נכונים, אז למה התורה לא כותבת את שלושתם? שאלה מעניינת. בואו נברר מבחינת חז"ל. מה היה החטא של משה? רש"י אומר, היות ומשה אמרו לו לדבר אל הסלע, והוא היכה בסלע, זה היה החטא שלו. זה פחות מרשים. אתה הכית, במקום לדבר, זה יותר מרשים. זה החטא. שואל הרמב"ן על רש"י. הוא אומר לו, אני לא מבין. אם צריכים לדבר, אז למה שאמר לו, קח את המטה? למה הוא אומר לו, קח את המטה אם צריכים לדבר? חוץ מזה, ואם הוא היכה בסלע, זה פחות מרשים מאשר לדבר? אתה יודע מה זה לקחת מטה ולתת מכה על אבן ויוצאים מהם ל-12 מיליון איש? זה לא מרשים? הרמב"ן מביא את הרמב"ם שאומר שהחטא של משה שהוא כעס. הוא אומר שימון האמורים, זאת אומרת המכעיסים, ורמב"ן לא מסכים איתו. הוא אומר גם כתוב מריתם את פי, לא האמנתם בי. אם באמת היה כועס, היה צריך לכתוב כמו שכתב במקום אחר, ויקצוף משה על פקודי החיל. זה כעס. וחוץ מזה אומר הרמב"ן, נגיד שמשה כעס כמו שאתה אומר הרמב"ם, למה אהרון נענש? הוא לא כעס. אהרון בוודאי לא כעס, כי כתוב כי בשלום ובמישור הלך מאודו. תמיד היה בשלום, לא כעס. אז למה הוא נענש? לכן הרמב"ן מביא את דעתו של רבנו חננאל. אומר רבנו חננאל, החטא של משה היה שהם אמרו, המין הסלע נוציא לכם מים? כאילו אנחנו, משה ואהרון, נוציא לכם מים, לא הקדוש ברוך הוא. זה החטא שלהם. הרמב"ן מסכים עם רבנו חננאל. הוא אומר, זה החטא של משה ואהרון. ועל הרמב"ן שואל יותר מאוחר, החתם סופר. ואתה הרמב"ן שאתה אומר שזה החטא, מי אמר לך? אולי אתה לא קורא את זה נכון? אולי משה ואהרון אמרו בסימן שאלה, המין הסלע נוציא לכם מים? אתם חושבים שאנחנו נוציא לכם מים? מה פתאום? קודשא בריך הוא יוציא לכם מים. אז אם כן אנחנו רואים שהפרשנים גם כן לא סגורים מה באמת היה החטא של משה. אז אם כן יש לנו פה בעצם שתי שאלות. שאלה אחת מההיבט של הקדוש ברוך הוא, מה היה החטא של משה? האם החטא היה יען אשר לא האמנתם בי להקדישני? או אולי החטא היה על השם מריתם את פי השם? או אולי השם מעלתם?
ואם זה מצד הפרשנים, האם בגלל שהם ניקו, או בגלל שכעסו, או בגלל שאמרו, האם מן הסלע נוציא לכם מים. בשביל לענות על זה, אנחנו צריכים ללכת קצת אחורה, לפרשת קורח. פרשת קורח כולנו יודעים מה היה, קורח ועדתו וכו'. אבל היה גם משהו שנקרא מבחן המטות. הנשיאים אמרו, רגע, אולי אנחנו יכולים לעבוד. מי אמר שאהרון הוא כאילו הנשיא של שבט לוי, הוא אמור לעבוד? אומר משה, אתם צודקים. כל שבט, נשיא שבט יביא את המטה שלו. על כל מטה לכתוב שבט ראובן ושבט שמעון, ועל זה הדרך. ונשים את כל המטות במשכן. המטה שמחר נראה שהוא הוציא פרחים ועלים ויצא ציץ ויגמול שקדים, זה המטה אשר בחר השם. ואז באמת הם שמו את המטות, ובבוקר הם ראו שהמטה של אהרון הוא הוציא פרחים ועלים ושקדים, והבינו שהקדוש ברוך הוא בחר באהרון. נגמר הסיפור. אומר הקדוש ברוך הוא למשה, רגע, את המטה הזה אתה שם באוהל העדות, בקודש הקודשים, למשמרת, שאם חס ושלום אי פעם מישהו יבוא לחלוק, אתה משה תוציא לו את המטה ותראה לו מה היה. אומר הרב שמעון בן יהודה שואב, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, משה רבנו, מעכשיו החיים שלך קלים. כל פעם שמישהו יתווכח או יתלונן או משהו, אל תעשה הרבה. לך קודש הקודשים, תביא את המטה. הם יראו, ישתקו, הם זוכרים מה היה בימי קורח. הרבה שנים אחרי מחלוקת קורח, עכשיו בשנה 40, הם בוכים, רוצים מים. מה אומר הקדוש ברוך הוא למשה? משה, לך תביא את המטה. לא המטה שלך, משה, לא מטך. עם המטה שלך אתה עושה ניסים, אתה מכה את מצרים, אתה קורע את הים. תביא את המטה. של מי? של אהרון. תראה להם אותו. הם זוכרים מה היה, יהיה שקט. אחרי שהם ישתקו, דבר אל הסלע ויוצאים מים. עכשיו אפשר להבין למה הקדוש ברוך הוא השתמש במינוחים האלה. הוא אומר לו, יען אשר לא האמנתם בי, אתה לא האמנת שהמטה הזה ישתיק את כולם. לכן לא תביא את בני ישראל לארץ. ואז הוא אומר, על אשר לא מריתם את פי, אמרתי לכם לדבר, אתם הכיתם, מריתם את פי, לכן לא תיכנסו לארץ. ולפני שמשה נפטר, אומר, אשר מעלתם בי. למה מעלתם? אנחנו יודעים שכל דבר שנמצא במשכן צריכים להשתמש בדיוק למה שהוא נועד. המטה הזה נועד למשהו אחד, ואתה עשית משהו אחר. אז אתה מעלת במה שהיית צריך לעשות. אם כן, אנחנו רואים שיש לנו פה 3 היבטים למעשה אחד. זה מהצד של הקדוש ברוך הוא. חכמים אומרים, יכול להיות שהשם אמר לו לא להכות והוא היכה. לכן הוא חטא, אומר רש"י. אומר הרמב"ם, למה? יכול להיות שהוא כעס, בגלל זה הוא התבלבל. ולכן זה החטא שלו. אם כי אנחנו רואים שכל הפרשנים של הראשונים, כולם מתחברים להבנה אחת. גם מצד ההיבט של הקדוש ברוך הוא, וגם מצד ההיבט של הפרשנים, מה היה החטא של משה. יש חלק מהפרשנים כמו שדל, רבי שמואל דוד דוצטו, שהוא אמר, אני מפחד לחפש מה היה החטא של משה. למה? כי אני מפחד להוסיף עוד חטא על משה רבנו. משה רבנו עשה פעם אחת חטא אחד, וכל כך הרבה חטאים מייחסים לו. כמה צריכים להיזהר מלעשות חטאים. שבת שלום ומבורך.